שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב. כשתצפו ביוטיוב, תלחצו על כפתורון, תהיו מנויים, תהיו חברים שלנו, ואנחנו נהיה חברים שלכם. זהו, אז שלום לכם, ושלום לידיד, מורה ואיש שמדי פעם אני מצליח ליצור אותו קשר כאן, הרב שמואל אליהו, הרב הראשי של צפת. שלום לך, ואני שמח מאוד מאוד שאתה כאן איתנו היום. שלום, שלום. בטרם כל, לא יציר נברא, בטרם כל, צריך להגיד לך מזל טוב גדול, מברוק גדול מאוד. אתה מנחש למה אני אומר לך מזל טוב? בטח. הבן שלי נהיה חבר כנסת, עוד מעט יהיה שר, זה משמח מאוד. אני חושב שבזאת אפשר עכשיו לקרוא למשפחת אליהו, אפשר לקרוא לה שושלת בעצם. כשהייתם שניים, אבא המנוח ואתה, נו, אפס, עוד לא שושלת. אבל עכשיו שהבן גם עולה למעלת מנהיג, שר בממשלת ישראל, אתם בעצם כבר שושלת של מנהיגות. האמת היא, אנחנו שושלת מכמה כיוונים, גם לפני כן. וואלה, לא יודע. מצד אחד, הסבא של אמא היה הרב שלוש, יושב ראש ועד עדת המערבים בירושלים, שזה הייתה הקהילה החזקה לפני קום המדינה, בטח. אני יודע הרבה על הקהילה, אבל אז הוא הסבא של אמא שלך? כן, כן. סבתא שלי בצעירותה נקראה שלוש. זאת לא ידעתי. ואבא של אבא, הרב סלמן, הוא יהודי מאוד מעניין, הוא היה בעל תשובה. עלה מבגדד, למד בקמברידג', היה המזכיר של הנציב הרבט סמואל. וגם, היה ראש המקובלים בירושלים, שילוב של תורה, ויש לקרוא לזה פוליטיקה, אבל זה לא בדיוק, זה הנהגה. ואני מקווה שעמיחי הבן שלי הולך באותה דרך, שילוב של תורה והנהגה. אז הרב שמואל אליהו, מעומק ליבי אני, ומעומק ליבו של הערוץ הזה שמאוד מחבב את אדוני וגם אוהב אותו, אנחנו מאחלים לך מזל טוב, ואת המזל טוב הזה מסור גם לעמיחי. זהו. אמן, תודה. ועכשיו נעבור לנושא האחר שלשמו התכנסנו. אני קורא מאמר השבוע שלך, כלומר רעיון איתך דומני, אני לא יודע אם זה המאמר, אני לא זוכר וזה גם לא משנה, שעיקרו הצעה שלך לשינוי הטקסט של ההמנון הלאומי התקווה, הידוע בכינויו התקווה במילאל. אני מבקש שתסביר לי את הרעיון שלך. כן, מאוד פשוט. כשחיברו את התקווה לפני כ-100 שנה, החלום היה להיות עם חופשי בארצנו. התקווה בשנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו. אז זהו, זו התקווה הייתה מאוד נכונה אז, אבל אנחנו כבר 75 שנים עם חופשי בארצנו פחות או יותר. לא כל העם, חצי לפחות. וצריך להדכן את התקווה, יש לנו שאיפות נוספות. להעיר לעולם, להיות אור לגויים. והמקום שממנו אנחנו אמורים להביא לעולם ברכה, זה בית המקדש. אז אמרתי, במקום לשיר התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו, התקווה בשנות 2000 לבנות בית מקדש בארצנו, ארץ ציון וירושלים. ממש שינוי קל, אבל התקדמנו, לא נשארים קפואים במקום אחד. מקווה שהממשלה תאמץ אותו, שהציבור יאמץ אותו. יאמרו לך האומרים שהטקסט של התקווה קיבל מעמד קנוני, כלומר מעין מקודש, לא נוגעים בו כמו שהוא, זהו זה, לא לגעת בו. והנה אתה בא ואתה רוצה לפתוח, ואם לפתוח, אז תהיינה עוד הצעות. אני לא חושב שטקסט התקווה הוא טקסט מקודש. אני גם לא. כי הטקסט התקווה המקורי, מצוין, גם הטקסט המקורי של התקווה, כשכתב אותו צבי אימבר, שאני חושב שעשו לו עוול וקראו לו שיקור, אבל זה ממש לא נכון. למדתי קצת על התולדות הבן אדם הזה, הוא היה אדם חיובי, מאוד מעניין. לא משנה, בקיצור, הטקסט המקורי של התקווה
ברוב הבתים שלו היה תפילה וכמיהה לבית מקדש. רק זה נראה כנראה למקימי המדינה גבוה מדי או לידה, והם שינו אותו. מי שיעיין בטקסט המקורי של התקווה, יראה כולו, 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 תפילה לבית שיביא אור לעולם. וצריך לומר שמה שאתה מתכוון אליו, זו בעצם התקווה, זו פואמה גדולה מאוד וארוכה עם הרבה מאוד בתים, אינני זוכר כמה בתים. אנחנו שרים בית אחד, אבל יש עוד המון בתים בפואמה שאדון צבי אימבר כתב. לזה התכוונת. טוב. זה לא בית אחד, זה בית אחד ששינו אותו. כן. בבתים המקוריים, התקווה של היום היא בכלל לא קרובה למה שהוא כתב. בבתים, כולם עסוקים בעיר, בדוד חנה. התקווה של היום הוא עיבוד של מה שהוא כתב, תוך נטישת הזכרת בית המקדש, וזה חבל. מה תאמר הרב אליהו, אם יבואו עליך אנשים, יגידו, שמע, עם המילים האלו של התקווה כפי שהיא היום, אנחנו יכולים להזדהות, ובאמת הקשת של יכולת הזיהוי, ההזדהות של המילים היא רחבה מאוד, דתיים וחילוניים ומזרחיים ואשכנזים ומה שאתה רוצה, ובמידה מסוימת, אתה יודע, יש גם כן ערבים, תלוי מי ותלוי איפה, שיכולים לשיר את השיר הזה. שאומרים, אנחנו שרים את זה לכבוד היהודים, כבר שמעתי כאלה גם. אבל תכניס את בית המקדש פנימה, במכה אחת חתכת חלק מסוים מהחברה הישראלית, שאומרו, את זה אנחנו לא שרים, אנחנו לא רוצים בית מקדש. קודם כל, לגבי הערבים, כדאי לדעת שהחזון על בית המקדש מופיע גם בקוראן. הקוראן מדבר על הבית השלישי שיקום, ולהזכיר לכולנו, יש ארגון טרור שנמצא היום בסיני, שנקרא אנסר בית אל מקדש, תרגום נאמני בית המקדש. וואלה. הם רואים אותו כנראה בצורה אחרת, אבל כן, הם עדיין חולמים על הדבר הזה. גם לגיון הערבי שכבש את ירושלים בתשח, נקרא בשם הזה. הם לא מתעלמים מבית המקדש, הם רוצים בית מקדש, רק הם עדיין לא יודעים איך הוא ייראה. אבל החזון הזה הוא חזון שלהם גם כן. אגב, גם של הטמפלים. הטמפל זה ההיכל. אוגוסטה דיקטוריה הייתה קיסרית גרמניה, זה היה החלום שלה גם כן. הם חשבו שיבנה על ידי הנוצרים, וגם בזה, אבל זה חזון שמשותף לכל מי שמאמין בתנ"ך, בדבר אלוקים. טוב, אני רוצה להציע לך הצעה אחרת, שתפתיע אותך. קדימה. בזמנו בא ישי עגנון אל בן גוריון והתחנן בפניו, ערב הקמת המדינה, התחנן בפניו, ממש התחנן, ישבו הרבה זמן על המדוכה ואמר לו, בוא נחליף את ההמנון שכבר אז שר אותו, התקווה, למילים קצת יותר אורגינליות, בעיניי יפות פי חמה מהטקסט של התקווה, עם מנגינה נפלאה שחוברה בשנות ה-30, ושהחזן היהודי הגדול והמפורסם מכולם פרסם שיר המעלות לדוד המלך, שיר השירים, והלחנה נפלאה, מילים, אני חושב שאתה לא תתווכח איתי כשאטען שהמילים פי עשר יותר יפות, מרגשות, ובסך הכל ספר תהילים. זה הרבה יותר אני מאשר אימבר. תגובתך. זה הרעיון מצוין. יכול להיות שאם אני הייתי אז ראש הממשלה, ככה הייתי מחליט. אבל לא הייתי כידוע. היו עוד הצעות, הייתה הצעה של הרב קוק, יש לו שיר, לעד חיה בלבבנו, הוא חשב שזה אמור להיות יותר מתאים להמנון הלאומי, אבל מכיוון שבסוף נבחר התקווה, אנחנו צריכים להתיישר לפי הכיוון הזה, ולכן אנחנו משדרגים, כי זה קל, קל יותר לשבה את הניסוח בתקווה, אגב, זה גם עמים אחרים עשו דבר כזה. היה להם המנון, טיפה שידרגו אותו, שיהיה מותאם למציאות, ואז אדם שר דבר שיש לו רלוונטיות. אז הרב אליהו, אני לא אצליח לגייס אותך נקרא לזה תנועה להחלפת ההמנון, אבל לא אימבר,
אלא לשיר המעלות? בוא נעשה קמפיין. נו. אני בעד, אני חושב ששיר המעלות זה דבר מצוין, מאוד אמיתי, מאוד מקורי, אבל אתה יודע, כתוב בתהילים, שירו להשם שיר חדש, זה כתוב בתהילים כמה פעמים. אומר לנו דוד המלך, אל תסתפקו בשירים שלי, תשירו שירים חדשים, משהו שישקף את התקופה שלכם, לא את התקופה שלי. אז צריכים גם להתחשב בבקשת דוד המלך. אז הרב אליהו בעצם אמר לי, אלעזר, אני מאוד מאוד בעד, אבל אני לא מצטרף לתנועה החדשה. תודה אחי, תבורכו, מאוד מאוד. הרב שמואל אליהו, תודה רבה לך. אני שמח מאוד לראות אותך מחייך ושמח בשמחת המשפחה. למדתי משהו על המשפחה, שזה שושלת לא שלושה דורות, אלא הרבה יותר. דש למכיריי במשפחתך, תודה לך, שלום ולהתראות. שלום, שלום, בהצלחה. שלום, שלום. תודה. אנחנו נפרדים מכם. כשתתבוננו בתוכניות שלנו ביוטיוב, תצטרפו אלינו גם, תלחצו על כפתור המתאים לכך ותהיו מנויים אצלנו, ובזאת חבורה, חברים, אנחנו איתכם ואתם איתנו. תודה לכם, שלום ולהתראות.